שלום לכולם. הפעם אני רוצה לדבר על נושא של חרדות ואיך לצאת מחרדות ואיך להתמודד בחרדות. יש הרבה דרכים, אבל ניתן עכשיו את אחת מהדרכים. בסופו של דבר הכל מתנקז לאותו דבר, שאדם יבין שהכל טוב, אבל הפעם ניתן, או שיבין שהכל אחד, לדגש על האחדות, אבל הפעם ניתן עוד היבט לעניין הזה. ומי שיתבונן בעניין של החרדות והפחדים יראה דבר מאוד פשוט. ככל שיש לאדם פחות שכל, ככה יש לו פחות דאגות. כפי שאמר מי שאמר, אין שכל, אין דאגות. וכמובן, שגם מי שיש לו פחות שכל, יש לו דאגות. זה לא שאנשים משוגעים אין להם דאגות. גם אדם משוגע מפחד, אולי הוא לא יצליח לעשות את השיגעון שלו. זאת אומרת, מה זה משוגע? משוגע זה מישהו שהרצונות שלו הם לא הגיוניים. אבל כפי שכבר הסברנו, עצם זה שיש לאדם רצון, עצם זה שאדם רוצה דבר אחד יותר מאשר דבר אחר, הדבר הזה גורם לכך שיהיה לו פחד. ולכן גם המשוגע שלא יעבדו עליכם, שהמשוגעים לא ישגעו אתכם, גם משוגע יש לו פחדים. הוא מפחד שהרצונות שלו לא יתגשמו. לא משנה מה הרצונות שלו, אבל הוא מפחד בתוכו שהרצון שלו לא יתגשם. ברגע שיש לך רצון, אוטומטית יש לך פחד. ואף על פי כן, ככל שיש לך פחות רצונות, ככל שאתה פחות יודע להבדיל בין טוב לרע, ככה החיים שלך יותר טובים. ועכשיו אני בעצם רוצה להגיד מה זה בעצם אומר לנו לגבי הנושא של חרדות ופחדים. הנושא הוא די פשוט. יש לאדם שתי אפשרויות לבחור, ויש גם את האפשרות השלישית, אבל נתחיל משתי האפשרויות. האפשרות הראשונה זה להיות חכם, והאפשרות השנייה זה להיות טיפש. כאשר הוא חכם הוא נכנס לגיהנום, וכאשר הוא טיפש במרכאות הוא נכנס לגן עדן. עכשיו, זאת אומרת, החכמים הולכים לגיהנום והטיפשים הולכים לגן עדן. הגן עדן הוא של המשוגעים והגיהנום הוא של החכמים. וכמובן שיש את האפשרות השלישית, שאתה יכול להיות גם חכם וגם בגן עדן, שזה כמובן האידיאל. אבל, וכמובן שכל אחד ואחד צריך לשאוף להגיע למצב שבו הוא גם יהיה חכם וגם יהיה בגן עדן. ועכשיו נתחיל דווקא מהאפשרות השלישית. מי שרוצה להיות חכם ולהיות בגן עדן, הוא בעצם צריך להיות הכי חכם בעולם. מה זאת אומרת הכי חכם בעולם? מה הכוונה הכי חכם בעולם? הכוונה להשתמש בשכל שלו עד הסוף. כל מי שיבטא את כל הפוטנציאל השכלי שלו בשלמות, הפוטנציאל של ההבנה, לא מדובר פה שבן אדם צריך להיות מסוגל לזכור ספרי טלפונים בעל פה. ברגע שבן אדם ייקח את סך כל היכולות השכליות שלו, היכולת שלו להבין דברים, יכולת להבין, לדוגמה היכולת להבין מי אתה, היכולת להבין מה אתה רוצה, דברים מאוד אלמנטריים, דברים מאוד בסיסיים, תנסה להבין מי אתה, תנסה להבין למה אתה רוצה את הרצונות שלך. בן אדם צריך לנסות להבין למה אני החלטתי שזה טוב וזה, סתם הדברים הבסיסיים האלה. מי שיבין את זה בשלמות הוא גם יהיה חכם אמיתי וגם ירגיש שהוא בגן עדן. ככה זה עובד. אבל לפעמים קשה לבן אדם להיות חכם אמיתי, ועכשיו בעצם נסביר את העניין של הגן עדן של המשוגעים והגיהנום של החכמים. החכמים, הכוונה אלה שרוצים להיות חכמים, כי מישהו שהוא חכם באמת, הוא לא בגיהנום, הוא בגן עדן. הוא בגן עדן יותר טוב משל המשוגעים, כי המשוגע הוא בגן עדן, אבל הוא לא יודע שהוא בגן עדן. החכם הוא גם בגן עדן, גם יש לו שכל, וגם טוב לו, הוא גם בגן עדן. והנושא הוא די פשוט. ככל שיש לאדם יותר שכל, ככה יש לו יותר דאגות. והאדם פשוט צריך להיות כנה עם עצמו ולשאול את עצמו, מה באמת אני רוצה? ואדם צריך לשאול את עצמו, מה באמת אני רוצה? האם אני רוצה, אם היו אומרים לי שגן עדן זה שם, אבל שם זה בית המשוגעים, בית המשוגעים זה גן עדן, והמקום של החכמים זה גיהנום, לאיפה הייתי הולך? לגיהנום עם החכמים או לגן עדן עם המשוגעים? עכשיו, הנושא הוא די פשוט. מי שמוכן ללכת מי שמוכן ללכת לגיהנום בגלל החוכמה, אני מבטיח לו, שאם הוא יסכים, אם הוא לא מפחד, ללכת לגיהנום בגלל שבגיהנום יותר חכמי, הוא אומר, אני בשביל החוכמה, בשביל האמת, אני מוכן להיכנס לגיהנום. אין לי בעיה עם זה. אני מתחייב למי שיגיד כזה דבר, שאם הוא באמת לא יפחד, והוא יהיה אמיתי עד הסוף, והוא לא יפחד ללכת עד לקצה האחרון של הגיהנום, תמורת האמת, תמורת השכל, בקצה השני של הגיהנום, אם הוא ייכנס לגיהנום של החכמים, בקצה השני שלו, הוא יגיע לגן עדן של החכמים. הגן עדן של החכמים נמצא בדלת היציאה
מהגיהנום של החכמים. זאת אומרת, אם תיכנס לגיהנום של החכמים, אלה שמתחכמים, ששואלים שאלות, שיש שכל, יש דאגות, יש שכל ויש דאגות, והשכל מביא עוד דאגות, והשאלות מביאות עוד דאגות, וכל שאלה מביא לך עוד דאגה, וכל ספק מביא לך עוד דאגה, ואתה מקבל סחרחורת וכאב ראש מהשאלות של עצמך. אבל אם אתה לא מפחד להיות בגיהנום, כי אתה אומר, לא, אני הולך עם האמת עד הסוף, גיהנום, גיהנום, לא אכפת לי, עד הסוף. מי שלא מפחד להיכנס לגיהנום תמורת האמת, מובטח לו שבקצה האחרון של גיהנום, ואתה יכול להגיע לשם יותר מהר, פשוט תרוץ, אל תפחד, רוץ עד הסוף, תגיע. בקצה האחרון של גיהנום, שם נמצא הגן עדן של החכמים. כי אם אתה לא תפחד בשום דבר, אתה בסופו של דבר תבין את המציאות בשלמות, וגם תהיה חכם וגם תהיה בגן עדן. אבל, מי שאומר, לא, עזוב, אני רוצה את ה... אני רוצה לא את, הגן, את הגיהנום של החכמים, אני מעדיף את הגן עדן של הטיפשים. גם הוא, התשובה, מה שהוא צריך לעשות זה מאוד פשוט. ברגע שהאדם נכנס למצב של חרדה, כי הרי הנושא היה פה זה איך להתמודד עם חרדות. ברגע שאדם נכנס למצב של חרדה, מה שהוא צריך לעשות זה לנסות לזרוק את השכל. החלק, מה זאת אומרת לזרוק את השכל? איזה שכל לזרוק? איך לזרוק את השכל? התשובה היא פשוטה. יש לאדם שני כוחות, כוח של אמונה וכוח של שכל. ובאידיאל, להשתמש בשכל. אז הכי אידיאלי, אם אתה יכול להשתמש בשכל שלך, תשתמש בשכל שלך, למה להאמין? אם אתה יכול להיות חכם, מה זאת אומרת במקרה שלנו? בן אדם שיש לו בעיות בחיים, שיש לו חרדות, הוא צריך להשתמש בכוח האמונה שלו, באמונה ובדמיון. צריך להשתמש, יכול להשתמש, לא חייב, עדיף שתשתמש בשכל, אבל אם אין לך ברירה, תשתמש באמונה. תשתמש באיזה אמונה? תאמין שזה לא משנה, נגד השכל. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד אדם מפחד למות, האדם מפחד להשתגע, האדם מפחד שיקרה לו משהו, האדם מפחד שיקרה לילדים שלו משהו, לא משנה מה הפחד. התשובה, מה שבן אדם צריך לעשות זה פשוט להשתגע, להיכנס לגן עדן של המשוגעים. שזה אומר בפועל שהאדם צריך להגיד לעצמו, למרות שהשכל אומר שזה טוב וזה רע, אני עכשיו בוחר להיות משוגע, ולהגיד לעצמי ששניהם טובים באותו מידה. לא משנה בכלל מה המצב. בן אדם צריך כביכול לזרוק את השכל לגמרי, להגיד לעצמו אין לי שום שכל, כמו אבן שאין לה שום שכל, בן אדם צריך להגיד לעצמו אין לי שום שכל, בכלל, שום שכל. שום רצון עצמי. מה זה שכל? שכל זה רצון עצמי. בן אדם שאומר אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, הוא בעצם אומר שיש לו שכל. גם המשוגע שאומר, גם המשוגע חושב שיש לו שכל. למה? כי הוא רוצה את זה ולא רוצה את זה. למה אתה רוצה את זה ואתה לא רוצה את זה? כי אתה חושב שזה יותר טוב מזה. אבל אם לא היה לך שכל בכלל, לא היה לך בכלל שיפוטיות כמו לילד קטן לדוגמה, אין לך העדפה זה וזה, או בקצה, במקרה קיצור, כמו נגיד לאבן, שאין לה שום שכל בכלל, זה וזה, שניהם טובים באותו מידה, אין הבדל, כי אין שכל. אי אפשר לסבול, ככה, אי אפשר לפחד בלי שתוכל לסבול. כי אם אתה לא יכול לסבול, ואין לך שום אפשרות תיאורטית אפילו לא לסבול, מה אתה מפחד? אתה מפחד לסבול, אבל אם אתה לא יכול לסבול, אז מה אתה מפחד? יפה. זאת אומרת שאם נצליח לנטרל את הסבל, לא יהיה פחד, לא יהיה חרדה. עכשיו, אי אפשר לסבול אם אין רצון. כי אם אתה לא מעדיף את הדבר הזה על הדבר הזה, אז מה אתה סובל? אי אפשר לסבול כשאין רצון. כשאין רצון מוגדר. כשאתה אומר, אני שכל טוב לי באותו מידה, אז הוא לא יכול לסבול. זאת אומרת שאם תצליח להגיע למצב שהכל יהיה לך טוב באותו מידה, אז במילה שאתה רוצה את הכל באותו מידה, במילה אתה לא יכול לסבול, במילה אתה לא יכול לפחד. ואי אפשר להגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה בלי להשתמש בשכל, בלי להגיד זה טוב וזה רע. זאת אומרת, ברגע שאדם נכנס למצב של חרדה, מה שהוא צריך לעשות זה באמצעות כוח האמונה והדמיון שלו להתחבר לשכל האמיתי של החכם שנמצא בגן עדן. כי החכם האמיתי שיצא מגיהנום נמצא בגן עדן. ושם מבינים שהכל אחד והכל טוב תמיד. וכאשר האדם מסתבך בכל מיני עניינים ומתחיל לחוש פחד וחרדה, מה שהוא צריך לעשות זה פשוט לזרוק את השכל הטיפשי שלו, את השכל הטיפשי שלו שאומר לו תקשיב זה טוב וזה רע, ולנסות להתחבר לשכל האמיתי שבתוכו ולהבין ששניהם אחד. ובשורה התחתונה, אין שכל, אין דאגות. אבל כשאומרים אין שכל, לא הכוונה אין שכל, צריך שיהיה לך שכל, הכוונה אין שכל של משוגע, אין דאגות של משוגע. כי המשוגע בטוח שיש לו שכל, ובאים למשוגע ואומרים לו ידידי המשוגע, אם לא יהיה לך שכל לא יהיה לך דאגות. זאת אומרת, אם תשתגע, כשאומרים למשוגע, מה אומרים למשוגע? אם תשתגע לא יהיה לך דאגות. ו
המשוגע צריך להשתגע כדי שלא יהיה לו דאגות, וכאשר אין שכל למשוגע, אז הוא חכם אמיתי ואין לו דאגות. ובשורה התחתונה, שיהיה לכולן המשך יום ללא שכל של משוגע, ושכל אמיתי של חכם אמיתי, שבו הכל טוב תמיד. תודה.